למד את משנה י"ב בפרק ג' בפרקי אבות, ואיתי נמצא לא אחר מרבי ישמעאל. שלום חברים! היי רבי ישמעאל, אתה כתבת את המשנה הזאתי! איזה כיף שאתה פה! אתה יכול לקרוא את המשנה? בטח! רבי ישמעאל, שזה אני, אומר, הווי קל לראש ונוח לתשחורת, והווי מקבל את כל האדם בשמחה. רבי ישמעאל? כן. חוץ מהמשפט האחרון של הווי מקבל את כל האדם בשמחה, אני לא הבנתי את המשנה שלך. מה זה פשוט? קל לראש, כלומר המנהיגים שלנו, או המבוגרים, או המורה בכיתה, אם מבקשת משהו, אז פשוט תעשו את זה ישר. תהיו קלים לראש, מי שעומד בראש. אם זה ראש הגדוד שלכם בצופים, או בבני עקיבא, או בתנועת נוער אחרת, או בצבאות השם, המפקדים שלכם, תקשיבו להוראות. מה זה נוח לתשחורת? מישהו שהוא... מה זה תשחורת? זה מישהו שיש לו שיער שחור! מה? כן, מישהו שהשיער שלו לא כמו שלי הלבין כבר, אלא מישהו צעיר! אז תהיו קלים לראש, למנהיגים שלכם, ונוחים לתשחורת. כלומר, אם אתם צעירים, תהיו ממושמעים למנהיגים שלכם, ואם אתם מבוגרים, אז תהיו נחמדים לילדים ולנוער ולצעירים שסביבכם. אבל מה שהמשנה מסכמת, או המשנה שאמרתי מסכמת, זה והיא מקבלת כל האדם בשמחה. כל אחד צריך לקבל כל אדם בשמחה. בין אם הוא צעיר, לקבל מישהו שמבוגר ממנו בשמחה, ומי שמבוגר צריך לקבל את מי שצעיר ממנו בשמחה. זה באמת בעיה, לפעמים... מבוגרים לא כל כך סבלניים כלפי ילדים. מעניין, אבל מה גרם לך להגיד את המשנה הזאת? כשאני הייתי ילד, היה מבוגר שהציל את החיים שלי. אתה רציני? כן. זה היה לפני הרבה שנים. אני הייתי ילד, והקיסר הרומאי בא והחריב את ירושלים. וגם לקח את כל הילדים. ואת כל המבוגרים, את רוב האנשים בירושלים בשבי. וגם אני הייתי בכלא. רבי יהושע בן חנניה, שהיה אז ברומא, שמע שיש ילד מיוחד שהגיע מירושלים והוא בכלא הרומאי. אני אבחן אותו. אומרים שהוא נורא מיוחד. אני אלך לבקר אותו. הנה הוא, בבית הכלא. איך אני אבחן אותו? אני יודע. אני אצעק לו פסוק מישעיהו, ונראה אם הוא יודע להשלים לי את הפסוק. רבי יהושע בן חנניה צעק פסוק מספר ישעיהו בפרק מ"ב, פסוק כ"ד, פסוק לא מוכר, אבל שהוא שאלה ותשובה. רבי יהושע בן חנניה צעק את השאלה: מי נתן למשיסה יעקב וישראל לבוזזים? כלומר, מי הרשה שזה יקרה לעם ישראל? שיחריבו את בית המקדש ויוציאו אותו ככה לגלות. והילד הקטן בבית הכלא ענה את המשך הפסוק. הלא זו חטאנו לו, ולא אהבו בדרכיו הלוך, ולא שמעו בתורתו. כלומר, זה אנחנו, זה בגלל החטאים שלנו, שאלוהים הרשה שזה יקרה לנו, ושרומא תחריב את ירושלים ותגלה את כולנו. לא רק שהוא יודע את התנ"ך בעל פה, הוא גם מקבל עליו את הדין. הוא מצדיק את הדין, ובעצם אומר שאלוהים עשה את הכל בצדק וביושר, כי זה הגיע לעם ישראל העונש הזה. בגלל שעם ישראל פשוט לא התנהגו יפה בירושלים. אני חייב לפדות אותו מבית הכלא. היי, אתה השומר? כן, מה אתה רוצה? אף אחד לא יוצא מפה, אם זאת שאלה שלך. ומה אם אני אתן לך תמורת הילד הזה שם? שק יפה וגדוש מלא מטבעות זהב? שק מלא וגדוש מטבעות זהב זה כבר סיפור אחר. תמורת ילד קטן ומעצבן מירושלים, זה נשמע לי דווקא עסקה טובה. קח אותו. הצלת אותי. הוצאת אותי מהכלא. בבקשה, תחזיר אותי הביתה לירושלים, אני מתחנן. זה בדיוק מה שאני מתכוון לעשות. כי אתה יודע, אני רואה בך פוטנציאל עצום. אני יודע שאתה תהיה מורה הוראה בישראל. אני רואה שאתה תהיה רב גדול שאתה תגדל. רבי יהושע בן חנניה, הצלת אותי. איך אמרת שקוראים לך? ישמעאל. ישמעאל? חכה ותראה, אתה תהיה עוד רבי ישמעאל. אני לא אשכח את זה בחיים, את מה שרבי יהושע בן חנניה עשה להציל אותי. והייתי רק ילד. ל-
למה הוא שם לב אליי? למה הייתי חשוב לו? לכן במשנה שלי אני אומר, הווי נוח לראש וקל לתשחורת, כלומר, נעים וטוב לילדים, כי אתה לא יודע מה יצא מהם. ובמיוחד שלקבל את כל אדם בשמחה. כי בכל אדם יש פוטנציאל שאנחנו לא יודעים אפילו לאן הוא יכול להגיע, ומה הבן אדם הזה מולנו יכול להיות. וואו, רבי ישמעאל, תודה שלימדת אותי את המשנה הזאת. איזו משנה מיוחדת. גם שתלמידים יקשיבו למורים שלהם ויכבדו את המבוגרים, וגם שמבוגרים ומורים יהיו יותר סבלנים כלפי ילדים, ובכלל לקבל את כל אדם בשמחה. וואו, איזו משנה חשובה. תודה רבי ישמעאל. על עוד דבר, להתראות ילדים. ביי.